שלום לכולם, היום אנחנו הולכים לפתור את קיץ 801, קיץ תשע"ז מועד ב'. אנחנו נתחיל מהתרגיל הראשון. מחיר של ספה 4,000 שקלים, הספה היא תקרה ב-25%, חשב את מחיר הספה לאחר התייקרות. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו לוקחים את המחיר ההתחלתי של הספה, מכפילים אותו ב-0.25, שזה האחוזים, ואנחנו מוסיפים לזה את הסכום ההתחלתי של הספה. עכשיו, מה שיוצא לנו, 4,000 כפול 0.25 זה 1,000, ועוד 4,000, זה יוצא לנו 5,000, וזה התשובה לתרגיל הראשון. סעיף ב', בכמה אחוזים יש להוריד את המחיר שלאחר ההתייקרות כדי שמחיר הספה יהיה 4,250 שקלים. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכים לעשות לסעיף הזה, אנחנו צריכים לחשב קודם כל את ההפרש. אנחנו הגענו למסקנה שהאחר ההתייקרות זה הולך ערך 5,000 שקלים. אנחנו מחסרים את הסכום שהם רצו, 4,250, זה שווה 750. עכשיו, אנחנו צריכים לעשות 750, שזה מחיר, שזה ההפרש, חלקי 5,000. אוקיי, אנחנו עושים 750 חלקי 5,000, וזה שווה ל-0.15, או במילים אחרות, זה שווה ל-15%. וזה התשובה על הסעיף ב'. אוקיי, עכשיו אנחנו הולכים לפתור את תרגיל מספר 2. מיכל וגלי שחות בבריכה שאורכה 50 מטר. הן שחות לאורך הבריכה מצד אחד אל הצד הנגדי. בהגיען אל הצד הנגדי הן נחות מעט, ואז הן משנות כיוון שחיין וחוזרות לנקודת ההתחלה. מיכל שוחה מהר יותר מגליה. מיכל וגליה התחילו באותו זמן, ושתיהן שחו מצד אחד של הבריכה אל הצד הנגדי שלה ובחזרה, פעם אחת. בתרשים שלפניך שני גרפים, גרף 1 וגרף 2, המתארים את המרחק של שתי השחייניות מנקודת ההתחלה בהתאם לזמן. א', אתם לכל שחיינית את הגרף המתאר את שחייתה. עכשיו, כתוב לנו שמיכל וגליה שחות בבריכה של 50 מטר, וזה המטרים, וכאן זה הזמן שלוקח להם לשחות. עכשיו, מיכל שוחה מהר יותר מגליה. זה אומר שכדי להגיע אל ה-50 מטרים, לוקח לה פחות זמן מאשר שלוקח לגליה. לכן, גרף 1 מגיע ל-50 ב-30 שניות, וגרף 2 מגיע ל-50 ב-50 שניות. לכן גרף 1 זה של מיכל, וגרף 2 זה של גליה. כמה זמן נחה כל שחיינית בקצה הנגדי של הבריכה? אנחנו רואים, לאחר שהגענו למסקנה שגרף 1 זה של מיכל, אנחנו רואים פה שמיכל נחה מ-25 עד 30, 35 וזהו. זאת אומרת 25 עד 30, 35, היא נחה 15 שניות. סליחה, טעות. היא נחה מ-25 עד 30, מ-30 עד 35, זה אומר 10 שניות. עכשיו, גליה היא נחה מ-50 עד 60, זה אומר 5 שניות. כעבור כמה זמן מתחילת השחייה נפגשו השחייניות. אנחנו יכולים לראות בתרשים שנקודת הפגישה שלהן היא בשנייה ה-40. כעבור 40 שניות הם נפגשו. בנקודת הפגישה, האם השחייניות שחו באותו כיוון או בכיוונים מנוגדים? הסבר. כמו שרואים בתרשים, מיכל היא כבר שוחה בחזרה לכיוון הקצה המנוגד של הבריכה, לקצה שממנה הם התחילו. ואילו גליה היא רק בדרך אל הקצה של הבריכה, ולכן הם שחו בכיוונים מנוגדים.
בכמה שניות סיימה מיכל את זכייתה לפני גליה. אנחנו יכולים לראות פה שגליה הגיעה חזרה בשנייה ה-105, ומיכל הגיעה בשנייה ה-60, ו-105 פחות 60 שווה 45 שניות. ולכן התשובה היא 45. אוקיי, אנחנו עכשיו נמשיך. דוד התאמן למרוץ. ביום הראשון לאימונים רץ דוד 3 קילומטרים, ובכל יום שאחריו רץ דוד חצי קילומטר יותר מביום הקודם לו. כמה קילומטרים רץ דוד ביום השביעי לאימונו? אוקיי, אז במקרה שלנו יש לנו את האיבר הראשון, שזה שווה 3. ביום הראשון הוא רץ 3 קילומטרים. D, ההפרש, זאת אומרת שבכל יום כמה זה גדל? כל יום גדל ב-0.5, זאת חצי קילומטר. אנחנו רוצים לדעת כמה קילומטרים הוא רץ ביום השביעי. זאת אומרת, n שווה 7. אנחנו נעזר בנוסחה. an שווה a1 ועוד n מינוס 1d. אז במקרה שלנו, a7 שווה a1, שזה 3, ועוד n מינוס 1, זאת אומרת 7 פחות 1, 7 פחות 1, כל זה כפול 0.5. וזה שווה לנו את ה-A7. בואו נעשה את החישוב. A7 שווה ל-3 ועוד 7 פחות 1 זה 3, זה 6, כפול חצי זה שווה 3. זה אומר A7 שווה 6. אוקיי, עכשיו סעיף ב', כמה קילומטרים רץ דוד סך הכל בשבעת הימים הראשונים לאימונו? מה שאנחנו צריכים לעשות זה להיעזר בנוסחה הזאת. Sn שווה 2a1 ועוד n מינוס 1d כפול n חלקי 2 לסכום של סדרה חשבונית. עכשיו, מה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו פשוט צריכים להציב בנוסחה. אז יש לנו Sn, שזה הסכום, בעצם מה שאנחנו מחפשים, הוא שווה לשני A1. A1 אמרנו שזה 3, אז 2 כפול 3. ועוד n מינוס 1, n אמרנו שזה 7, אז 7 פחות 1. כפול d, d אמרנו שזה חצי, 0 נקודה כפול 0.5. עכשיו כל זה כפול n חלקי 2. כל זה כפול 7 חלקי 2. בואו נפתור את זה. אז יש לנו Sn שווה 2 כפול 3 זה 6. ועוד 7 פחות 1 זה 6. ועוד 6 כפול 0.5. עכשיו כל זה כפול 7 חלקי 2, שזה בעצם 4.5. 3.5. אוקיי, אז Sn, הסכום של הסדרה, שווה 6 ועוד 6 כפול 0.5. יש לנו פה את סדר פעולות החשבון. אז זה קודם, כפל קודם. אז יש לנו 6 ועוד 3. 6 ועוד 3 כפול 3.5. כפול 3.5. אז בעצם 6 ועוד 3 זה 9.
9 כפול 3.5 זה שווה 31.5. לכן, סכום הסדרה החשבונית שלנו שווה 31.5. ובעצם הקילומטרים שרץ דוד בכל 7 הימים זה 31.5 קילומטרים.